אומרים שזריקת תמיד באה מהרגליים אצל קריימר, זה דמו לעניין הזה, והנה קאזינס מראה, עושים את זה נכון. שלא יסל. לא, הטיפול בפיק אנד רול, הליווי, הוא מלווה אותו, הוא נותן לו את החדירה לעומק, הוא צריך לעצור אותו למעלה. צועקים, he's fading away, אז חנוכי הולך לצד הימני, וזה בחוץ, אבל בני משתלט. קאזינס, יש לו זמן לכבד, לדייק, אז השלשות מתחילות להערים פה. טיפול שפינה שוקעת עמוק לתוך הצבע, קרמר מוצא על אוטומט את אדם אריאל. תומסון, השלשות פה עפות וגמאס לאדומייטיס. מה עושה קאזן? מול בריימו. מרים את זה. מדויק. תשמע, יש לנו פה סקור הזוי וכמות שלשות פסיכית. צריקה של אדם אריאל אחרי שתי שלשות מוצלחות, שתי החטאות. בצד השני הזדמנות לגלבוע גליל לעלות ליתרון. אין קאזן. איזה יופי. נותן את הכתפייה הקטנה לאדם אריאל. 3-43 קודם כל תומסון משחרר את הכדור, ואנחנו אוהבים את זה. אנחנו רואים למשל ריאל מדריד, ברצלונה, איך משחררים את הכדור, תוקף על קו הבסיס לתוך המגע. מישי גורדון ונהנה מההחטאה של וילסון מן הקו, שומרת על הקבוצות מרחק פוזיישן אחד. קאזן, חצי מרחק, מדויק. שנייה אחרונה, אין לו ברירה. בחוץ, ריבאונד, בלק שיר. והנה קאזן, 3-2, קאזן לא רואה אף אחד, כן רואה יתרון לגלבוע גליל. מה עושים? זה חודרים, משחררים את חנוכי לשלשה פנויה וזה בפנים, וזו הרביעית של חנוכי היום. נראה לנו את זה, ומאז לא יותר מדי, חנוכי, בטח באולם הזה הוא גאנר, גאנר. עוד החמישי, קרמר. עכשיו כבר אין יותר מדי זמן, וזה יוצא הכי קרוב לארבול שיש, בצד השני קאזנס ממהר, יש לו זמן לכוון, זמן לזרוק וזמן לצעוק, וזה פסק מן של אדומייטיס. משחק המעבר 8-14 נקודות של נהריה מגיעות מידיו של מייקל יאנג. תומסון עם עוד 2, אמרנו זה הומור, הולך עם זה, עושה לו משהו משונה קצת. תומסון עם יופי של מסירה, מקבל יופי של מסירה מקאזינס. עוד מבט לעבר המסירה הזאת. בקאזינס לקבל, גם הוא היה לו משחק נהדר לקאזינס נגד הפועל ירושלים, ותניסה יפה מאוד שלו, איזה סל שלה, איזה הקאזינס. קאזינס, איכשהו מצליח לייצר מזה נקודות. נהריה נראה טוב, 30-27 לטובתה. קאזינס עם 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, לוקח את זה, וקולע. ראית? גם פה אותו תרגיל, והוא ראה שני שחקנים. אילץ אותו למסור הצידה לבן יעקב. קאזינס, עוד 2. גלבוע גליל לא עוצרת. קאזינס, של הטיאנג, הוא לא יכול לקחת אותו לסל. זה מה שהוא עושה, וזה מסתיים בנקודות. גם במקרה הזה. 10 יש לו היום. הנה המהלך. תשמע, על קאזינס דיברו, לפחות בתקופת ליובין נקרא לזה, להתחיל את ההתפתחות הזאת תחת ליובין בסיום העונה שעברה, בחור הזה בין ה-21, ויהיה מעניין לראות מה גורדון עושה איתו בהמשך העונה הזאת, שקאזינס בינתיים שם סוף לבצורת ההדדית עם שתי הנקודות הללו. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.